חברת פרטנר הישראלית החליטה לצאת מהיום לדרך חדשה ועצמאית, כבר לא כתומים. טורקי זה הכתום החדש. חברת פרטנר נפרדת היום סופית מהמותג הבינלאומי אורנג'. לקחת את המותג שאתה עבדת איתו כל כך הרבה שנים ולשנות, יש בזה עניין. והיום אנחנו הופכים להיות מחברת סלולר מצליחה לקבוצת תקשורת מצליחה. בעולם הסלולר היום דרמה גדולה. הכתום של אורנג' מפנה את מקומו אחרי שנים לתכלת זרחני. קמפיין חדש עולה ומככב בו באופן מפתיע. השף הטלוויזיוני הבולט של השנה אולי אסף גרנית. אני אסף גרנית. יש לי 5 מסעדות בשתי מדינות ואני תמיד מחובר. חברת פרטנר נפרדת מהאורנג' שלה. חברת פרטנר אומרת למעשה היום שלום ולא להתראות למותג הבינלאומי אורנג', מיתוג חדש לגמרי. הם אומרים אנחנו כבר לא חברת סלולר אלא חברת תקשורת גדולה. תקשורת בין שני גופים מנויים וחברה, מה זה? פרטנרשיפ. מילה אחת, פרטנר. מותג מתאים ביותר. אני אוהב את הלוגו, אני אוהב את הצבע. צבע שאני אוהב בכל מקרה. אז כשאמרו לי שזה הצבע, אמרתי, קול, מגניב. חברת פרטנר נפרדת היום מהמותג אורנג'. אתה לא חושש מהמהלך הזה? לא קל להיפרד ממותג כל כך חזק. לא, זה ממש נכון גדעון, זה בהחלט לא קל להיפרד ממותג. להחליף מותג זה אירוע שקורה בחברה, אולי פעם בחיי חברה. יצאנו לטקס המיתוג החדש של פרטנר, לשמוע מיו"ר החברה על התוכניות שלהם ולשמוע מאנליסטים מה הם חושבים על המניה והסקטור. אנחנו מתחילים כמובן להטמיע את המותג בכל החברה, בכל הסניפים שלנו, כיוצא בזה. והמותג, האסטרטגיה החדשה שאנחנו הכנו במקביל, אני חושב שיתנו לחברה תנופה מאוד יפה קדימה, ואנחנו רוצים להמשיך להשביח את החברה ולהביא לצרכן הישראלי בשורה טובה. בעוד כשעה וחצי תיפרד חברת פרטנר מהמותג אורנג'. איציק בן בניסטי, מנכ"ל פרטנר, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב אפי, לך ולכל המאזינים. אני שומע אותך מלא עזוז ומרץ, מוכן כבר למסיבת העיתונאים. כן, מוכן לצאת לדרך החדשה. והעתיד לפנינו, אנחנו לוקחים את עצמנו לדרך החדשה תוך תהליך שינוי אסטרטגי ושינוי שם של חברה. מה שהיה במשך כמעט 20 שנים אורנג' הוא מהיום פרטנר, ומה שהיה חברת סלולר יהיה עכשיו קבוצת תקשורת. לקוח בעצם לוקח את הנתב החדש הזה, מחבר אותו לאיזה שקע חשמל שהוא רוצה, הוא לא צריך כבלים, הוא לא צריך התקנה של טכנאי, והוא מקבל בעצם את כל מה שהיה עד היום באינטרנט על גבי המוצר החדש הזה. שינוי. זוהי האנרגיה שמניעה את העולם. באירוע רב רושם שכולל זמרים ורקדנים וידוענים, פרטנר השיקה היום את המותג החדש שלה. היא נפרדת מהריבוע הכתום של אורנג' ומשיקה מותג חדש תחת השם פרטנר ובצבע טורקיז. המטרה שלנו להיות פה להרבה זמן, להשביח את החברה, לפתח את החברה, להביא לצרכן הישראלי בשורה חדשה. חברת התקשורת פרטנר השיקה הבוקר את המותג החדש שלה, טורקיז, לאחר שנתקע את הקשר עם אורנג' העולמית. אני מסתכל על פרטנר כהשקעה לטווח ארוך. אנחנו פה לטווח ארוך ועומדים 100% מאחורי החברה. 5, 4, 3, 2, 1, 0. We have ignition. יושב ראש דירקטוריון פרטנר אדם צ'זנוב אמר כי בחברה נרגשים להשיק את המותג החדש. אנחנו היום יצאנו עם מותג חדש, מותג פרטנר, עם מותג שמשדר קונקטיביטי, משדר הענות לצורכי הצרכנים שלנו. שלום איציק בן בניסטי. שלום, בוקר טוב. הוא מנכ"ל קבוצת פרטנר מהיום. אוקיי, נפרדים סופית מהמותג הישן שלקה פתאום במחלת ה-BDS והביע רצון לעזוב את הארץ. אורנג' אאוט, פרטנר אין. הנה מנכ"ל פרטנר איציק בן בניסטי, שלום. יום מאוד מאוד מיוחד שבו אנחנו בעצם יוצאים לדרך חדשה. ההנגשה תהיה בדרך אחרת, ההרגשה של הלקוחות תהיה אחרת. אנחנו באמת רוצים להפוך להיות קבוצת תקשורת מובילה בשוק הישראלי. 3, 2, 1, 0. We have ignition.